היי אודי, רציתי רק לומר לך תודה. האמת היא שלקחתי את הקורס של הצילום גיאוגרפי, לא כל כך הבנתי לקראת מה אני הולך, ובסופו של דבר מה שלמדתי בקורס הזה נתן לי מבט יותר טוב ויותר נכון לגבי צילום לאחר שאני נסעתי לכמה מקומות, הייתי בדרום אפריקה, הייתי ביוון והייתי באזורים עירוניים ובספארי, ואני נוכחתי לדעת שהיסודות שהקנית לנו בקורס עזרו לי מאוד כדי לבוא ולהשיג תוצאות חבל על הזמן. אני רוצה להודות לך באותה הזדמנות, כי באמת אתה היית מאוד חביב, לקחת אותנו גם למקומות והראית לנו את הפרקטיקה ולא רק את התיאוריה שמאחורי הצילום. ולזה אני חייב לך תודה. אני גם רוצה להגיד לך שחלק מהתמונות של אנשים, חיות, נופים, יצאו יוצא מן הכלל, אני משוכנע שאתה תהיה גאה בי. אז אני שוב רוצה להודות לך, אחלה דבר. תודה.